ציפור, מה את מזמרת? מישהו אחר מזמר מגרונך, מישהו אחר חיבר את שירך, שר בבית דרך קרונך. ציפור, ציפור, מה את שרה? מישהו אחר שר דרך קרונך, מישהו אחר. בסדר אמא, אני מפנה את הארגזים. רדי ממני כבר! איפה יש פפח? בפינה. אבל את יכולה להניח אותם גם כאן, קחו אותם גם מכאן. אחלה. יואו, איזה שקט כאן. לא משעמם לך כל השקט הזה? אני אוהבת את זה. כל הרחובות כאן נראים אותו דבר. אתמול לקח לי חצי שעה למצוא את הרחוב שלנו. זה לא מקום כל כך נורא. יש לי 2 להעביר בשעמום הזה, ואז אני אף פעם מפה ללונדון. מה תעשי בלונדון? אהיה אמנית. אמנית? צלמת ציירת פסלת. גם וגם וגם? כן. אנשים הם גם וגם וגם, את יודעת. לפי דעתי אנשים הם או-או. אז מה את? מה זאת אומרת? מה את רוצה לעשות אחרי התיכון? צבא, אוניברסיטה, כמו כולם? זה מה שאת רוצה או זה מה שההורים שלך רוצים? גם וגם. אז את גם וגם. אז את רוצה להיות אמנית ולנסוע ללונדון. מה ההורים שלך רוצים שתעשי? מה שאמא שלי רוצה זה שאני אפרוק את כל הארגזים, אחרת היא תתחרפן. לא אמרת לי איך קוראים לך. תמרה! מלמעלה עד למטה, לכל האורך. אני אקבע לך תור אצל חברה שלי. היא מומחית בעיסוי שמנים. למה את לא אוכלת? אני קוראת. תעשי הפסקה, אנחנו אוכלים עכשיו. אני צריכה לסכם את כל זה עד מחר. איפה דורון? הלך לוורד, לראות את המשחק. אפשר לחשוב שאין פה טלוויזיה. לא אכלת כלום. אני אוכל אחר כך. יש לו את הגוף הכי יפה שראיתי. הוא כולו שרירים, יש לו בטן חלקה ומכאן יש לו ריבועים עד למטה. יש לו זיפים קטנים כאלה ואור שחום בעיר. הוא נוגע בי ואני מצטמררת, רק הריח שלו מטריף אותי.
מושלם. אתמול הוא לקח אותי לטיול על הטרטורון שלו, נסענו בטירוף במושב, ואיזו סבתא אחת התחילה לקלל אותנו, זה היה קורע. האמת שרציתי להתנשק איתו, אבל... אני לא מהבנות שמתנשקות בדייט ראשון. אז מה איתך? את יוצאת עם אלעד? אז אפשר לשאול אותך? מה לקח לך כל כך הרבה זמן לצאת איתי? אתה יוצא עם מלא בנות כל הזמן. לא מלא בנות. לא כל הזמן. את ממש יפה. אני לא מהבחורות שמתנשקות בדייט ראשון. היה לי ממש כיף איתך, אני מקווה שניפגש שוב. שמת לב שכל העצים כאן עם עלים צהובים ורק לעץ הזה יש עלים ירוקים? הוא מסרב להיכנע לחוקי הטבע. אני רואה שבכל זאת מצאת משהו מעניין בשכונה המשעממת שלנו. כל האנשים כאן הם שכפול גנטי אחד של השני. העץ הזה זה הדבר היחיד ששפוי כאן. את מציירת רק עצים? לא, לפעמים גם עיניים. עיניים. בואי, אני אצייר את העיניים שלך. את העיניים שלי? תפתעי לדעת מה אפשר לגלות בעיניים של בן אדם. איזה קטע. יש לך עיניים ירוקות. אני הייתי בטוחה שיש לך עיניים חומות. איך אני אוהבת שזה קורה לי? את יפה ככה מקרוב. תודה. אני יכולה לצייר עיניים שעות. אני צריכה לשבת פה עכשיו ככה שעות? אני עוד מעט מסיימת. סיימת לפרוק את הארגזים? לא ישנתי השבוע בבית, אז לא. אמא שלך לא התחרפנה? אני ואמא שלי זה סיפור ארוך. חושבת שאני דפוקה. את לא דפוקה. אני יודעת. זה מה שהיא חושבת. זהו. סיימתי. יש לנו את הקטע שראיתי הוא כולו שרירים, יש לו בטן חלקה ומכאן יש לו בטן חלקה ומצטמררת, מה זה הבריאות, שבדלות כאן חלק ולא מרגיש, מה אנחנו כבר מושלם, כמו בראש הטרון שלנו, אנחנו אותו מושב וחלק כאלה אותם, אז מה איתך? את יוצאת עם אלעד? יש לנו את
בטח מצוננת. אני גם נוזל כבר איזה שבוע. הבאתי לה מרק עוף מאמא שלי. איזה חמוד אתה.